על החברים בזה הרגע היה פה מרדף באיילון, אתם לא מבינים מה הולך פה, אתם לא מבינים, אלוהים, אלוהים. הנה הוא יושב פה ברצפה, ליד הבחור הזה. הנה קרה לו משהו. הנה הוא מעולף, הבן אדם. האוטו פה עומד להתפוצץ כל רגע, כל רגע. שימו לב. תראו איך האוטו עולה באש. לא אמיתי רבותיי, תראו מה הולך פה, תראו מה הולך פה. זה לא אמיתי רבותיי. הנה הוא פה, הוא פה. זה, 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 זה.